אמא שלא מרגישה את הצער של הבן שלה, היא איבדה את האימהות שלה. לא יעזור לאף אחד. אמא זה לא רק להתקשר להגיד, הגעת? אני אמות עליך, אני מת עליך. זה לא אמא. אמא זה איפה שכואב לבן שלי, כואב לי. אם מישהו יחיב לבן שלי, זה כאילו יחיב לי. אני רוצה להגיד לכם משהו לכן, לצעירות שהולכות להיות אמאות, או לאמאות שיושבות שם או הסבתות. אני רוצה להגיד לכם משהו, בין אתם כאלה או לא, אני בטוח שאתם כאלה. אתם אמאות טובות, אני בטוח, ואם לא, תתעוררו. אמא זה לא אחת שאוהבת או אומרת שהיא אוהבת. זה לא אמא. אמא זה אחת שאוהבת את מה שהבן שלה אוהב, והיא שונאת את מה שהבן שלה שונא, והיא כואבת את מה שהבן שלה כואב, והיא בצער ממה שקורה לבן שלה אם קורה לו רע. זו אמא. אם מישהו צייר את הבן שלך, המישהו הזה צריך להיות מי שמצייר אותך. אם מישהו מצייר את הבן שלך, ואת לא מרגישה שזה מצייר אותך, אז את לא אמא. איבדת להיות אמא. תזכרו את זה, קשה לכם לשמוע, אולי רע לכם לשמוע, אולי תקומו ותצאו, בעיה שלכם. אני אומר לכם, המון ילדים היום מרגישים שיש לי אמא שילדה אותי, שהיא גידלה אותי או שמרה עליי כי לא הייתה לה ברירה. אבל היא לא אמא. היא לא אמא חמימה, היא לא אמא אוהבת, היא לא אמא תומכת. אמא זה לא להגיד לילד שלך, חיים שלי. חיים של אמא, חיים של סבתא. זה לא אמא. זה לא אמא. אמא זה אם כואב לבן שלי, כואב לי. אם חסר לבן שלי, אני משלימה לו שלא יהיה חסר לו, כי זה חסר לי. ואם מישהו מצייר את הילד שלי, הוא מצייר אותי. ואם מישהו יש לפגוע בילד שלי, אני אפגע בו כי הוא פגע בי. זו אמא. זה רגע של אמא. זו אמא אמיתית. אם את לא כזאת, את לא אמא אמיתית. את רק ילדת. ללדת זה לא עיקר. לחנך, לטפח, לשמור, לדאוג, להיות שם. זה האימהות שלנו. אתמול מוצא שבת, אני בירושלים, בחדר יולדות של הבת שלי בהדסה עין כרם. אומר לי עמית, אח של אריה, החתן שלי, אומר לי, אני יכול להעיד על אמא שלי עדות, עדות ראשונה. הרב, שהיה לי חום, תקשיבו, מה זו אמא? שהיה לי חום, היא הייתה הולכת מתקררת בערי ירושלים, יוצאת החוצה להתקרר, ואמא הגוף שלה באה לקרר את הגוף שלי. זאת אמא. שאין לה שיקולים. מה יגידו, מה לא יגידו, מה יקרה? הילדים שלי לפני הכל. זאת אמא. ואם היא לא כזאת, שתבדוק את האימהות שלה. ברור לי שהיא ילדה. ברור לי שהיא ילדה אותה. למרות שגם פה כבר אני נכנס לספק. איך אפשר ללדת משהו וזה מתוכך שלך ולא למות עליו ולדאוג לו כל החיים? איך אפשר להגיד ילד, אני אוהבת אותך שאת לא אוהבת אותו? זה לא אמא. אמא זה אני מוכנה להישאר במלונה של כלב ואתה תחיה בבית. ולא אני אחיה בבית ולך יישאר ספק מלונה. זאת לא אמא. תזכרו את זה. אמא זה אתם לפניי. הכל אתם לפניי. זאת אמא. אוי ואבוי אם אתם לא אמאות כאלה, או לא לקחתם אמאות כאלה לחיים. אוי ואבוי, אתם תקוע על חטא. אתם תצטרכו להיות אמא ואבא ביחד. תזכרו את זה. אחרת הילדים יצאו משובשים ואומללים. תזכרו את זה. ועם הדורות שחולפים ועוברים, הילדות היום לא רוצות להיות אמאות. הן רוצות להיות שחקניות, זנותיות, ערומות, שפתיים של מדרך, של חנייה, של נכים. הכל הן רוצות להיות. אבל לא אמאות. לכן קהל קדוש, אמא, אמא אמיתית אושרי, זה כואב לך, כואב לי. זה לא כואב לך, אני מרחמת עליך. זה כואב לי. אומרים רבותינו, כמה יש אמאות בעולם שדואגות שלא יישאר צלקת על הפנים של הילד. היא באה לרופא ואומרת לו, אוי, אוי, יישאר לו צלקת? מה, יהיה לו צלקת? אני אשלם כל סכום, אני רוצה שהוא יהיה יפה. שלא יהיה לו צלקות, תדאג לזה. לא יישאר לו צלקת? מה, הוא נשרף? אתה תדאג שלא יהיה כביעות? שלא יישאר צלקות, תדאג לזה. אומר, אח, כמה טיפשים אותם הורים שדואגים שלא יהיה צלקות לילדים בחיים. אבל צולקים להם את הנפש לחיים שלמים.
כמה טיפשים אותם הורים. הוא דואג שלא יהיה צלקת על הפנים, אבל הם עושים להם צלקת בפנים. וגדולה הצלקת שבנפשו של האדם יותר משעל גופו.